כן, והדרך היחידה, יאללה, בוא נמשיך, מי קורא? וואו. הדרך היחידה של האדם להרים את האגו של עצמו היא על ידי אמת. והעניין הוא כי אגו הוא טוב, במצב שהוא אכן אמיתי. כי יש אגו שהוא טוב, והוא האגו של אלוהים, שיש לו אגו בריא ואמיתי, שהכל כרצונו תמיד, וזאת חוויה של אלוהות עצמה. מה זה אומר? תסבירי. תקראי פשוט עוד פעם, בדרך היחידה של האדם, פשוט תקראי עוד פעם ויותר לאט. בדרך היחידה של האגו להעלים את עצמו, היא על ידי אמת. שאין בעצם דרך להעלים את האגו. נכון, למרות שהסברנו לך שאין אפשרות, אבל יש אפשרות. קודם כל, כדי שתבין שזה לא מה שאתה חושב. קודם כל, שתבין שזה מה שאתה בטוח שאפשר, זה אי אפשר. עכשיו, אחרי שהבנת שאי אפשר, עכשיו נסביר איך כן אפשר. כן, איך אפשר להרים את האגו? על ידי אמת. מה זה אומר? והעניין הוא... תקחי לפי מה שכתוב, לפי מה שכתוב. העניין הוא... העניין הוא שהאגו בכלל הוא טוב. במצב? כשהוא אמיתי. אם היה לך אגו אמיתי, זה היה טוב מאוד. כאילו אם, מה הכוונה אגו אמיתי? כי יש, תסביר. כי יש אגו שהוא טוב. הוא האגו של אלוהים. יש אגו אחד שהוא טוב. ושמי יש, למי יש אגו טוב? לאלוהים. לאלוהים אין לו שום בעיה באגו שלו. למרות שזה הכל, גם באגו של אלוהים אפשר למצוא בעיה, כן? אבל בעיקרון זה תמיד אנחנו עולים מדרגה לדרגה. אתה יודע מה אני עולה לי? כאילו, אתה יודע כמה פעמים. רגע, רק נסיים את הפסקה. שהוא... יש לו אגו בריא, זה כמו אומרים על מי שיש לו אגו בריא, זה לא אגו בריא, זה אגו חולה יש לו, כי הוא חושב שהוא בן אדם, זה אגו חולה. הורים, מתי אין לך אגו? כמו, קראתי איזו כתבה, שזה דווקא כאילו הפוך על הפוך, שמישהו אומר, אני לא אוהב שצוחקים על חלשים, כאילו, אני לא צוחק על חלשים. אז הוא צוחק. אז לא, אז הוא כאילו, אני, הוא אומר כאילו, אני באגו שלא צוחק, שאני לא צוחק על חלשים, כאילו. הוא צוחק על אלה שצוחקים עליהם. או, לא יודע, זה התחבר לי בצורה אחרת. נכון, נכון, כי הוא נאחז במשהו. כי הוא מגדיר את עצמו, הוא לא משוחרר לגמרי, הוא לא אומר גם לצחוק וגם לא לצחוק זה טוב. לא, כי הוא מודע לחולשה שלהם בעצמו, והוא רוצה אגו שלא מודע לחולשה שלהם, כאילו, הוא לא מבין. אתה בא לומר שזה טוב או אתה בא לומר שזה לא טוב? מה אתה רוצה שנסביר למה זה טוב? זה טוב, אבל זה גם... כל דבר הוא טוב וגם לא טוב. זהו, אבל הלא טוב שבזה, זה שכאילו... כי זה בסדר לצחוק על חדשים, הכל זה בסדר. לא, זה כאילו הלא טוב בזה שזה... כי גם החדשים הם משהו טוב. שזה גם העיסוק של אגו, אתה מבין? כל צורת היחזות זה גם סוג של אגו. היי. כל דבר שהוא נפרד, אז הוא אגו. כל הגדרה הוא אגו. מה שהוא אומר פה בפסקה בעצם, זה שעל ידי האיזון של שני הצדדים אתה בעצם מעלים. זהו, אני עכשיו בדיוק חוויתי את זה. מה? אם תחבר את שני ההפכים... אני חושב לי את הפרצוף הזה. זה... כל אחד יש את הפרצופים המיוחדים לו. יש לי שאלה.